זה מה שממשלת ישראל לא רוצה שאף אחד יראה ואף אחד ישמע. ההפגנות של מחבלים על הגדר, ניסיונות חדירה, כל יום שישי אותו דבר. אלפי מחבלים שמגיעים לפה ומנסים לחדור ולהיכנס לתוך היישובים. ממשלת ישראל, בגלל חולשתה, לא מעוניינת שאתם תדעו מה קורה פה. וביד השנייה, היא תמיד מסוגלת לתת אישור להעביר 15 מיליון דולר. ככה לא נלחמים מול הטרור, ככה לא מביאים ביטחון לעוטף עזה. אתה רואה אותם עכשיו רצים? הם רצים דרומה.